כשיש לי את המצגת עם המלל שלי, התמונות שלי, המעברים והנפשות, יש לי אפשרות בין מעבר למעבר באמצעות לשונית מעברים להשמיע איזשהו צליל. כרגע זה ללא צליל, אני עומדת על שקופית מספר 1 ואני אומרת לה, בין שקופית מספר 1 לשקופית מספר 2 אני רוצה שתשמיע איזשהו צליל, ויש כאן מלא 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 מלא, כמה שאני רוצה, ויש לי אפשרות גם לייבא צלילים. תשואות, רעמי טופים, רוח, קופה רושמת. מכירים? יש לי כאן כל מיני, וזה באמת... את הלייזר אני אוהבת. וזה באמת מאוד מאוד תלוי. זה באמת מאוד מאוד תלוי, שוב, למי אנחנו מציגים את המצגת. כי אם אנחנו נרצה משהו שהוא יותר עדין, או משהו שהוא יותר מדליק, נגיד ניקח איזושהי מצלמה, כזה כמו של פעם, שעושה צילום, יש לנו כאן אפשרות לבחור איזה צליל יהיה, בין מעבר למעבר. אני יכולה כמובן ללחוץ על החל על הכל, זאת אומרת שכל המעברים שלי יהיו באותו הצליל. כל פעם שיהיה לי מעבר משקופית לשקופית, יהיה לי את אותו צליל. או שאני יכולה לבחור שהצליל שלי יישמע אחרת בין מעבר למעבר. לדוגמה, בסוף אני רוצה מחיאות כפיים, ובהתחלה אני רוצה כאילו צילום תמונה. אני יכולה לבחור. יש לי אפשרות לבחור גם מה יהיה המשך, משך הזמן. אני יכולה להעלות את משך הזמן, או להוריד את משך הזמן. כמה זמן אני רוצה שיופיע, שישמע הצליל הזה. בסדר? לדוגמה עכשיו, אני מסמנת באמצעות קונטרול ו-A את כל השקופיות שלי. אתן רואות שכולם בצבע צהוב? ואני מבקשת צליל של מטבע למשך 5 שניות. ואני אומרת לו, החל על הכל. כשאני אפעיל את המצגת, בכל מעבר שקופית, יהיה לי רעש של מטבע. אוקיי? שומעים את זה? זה עדין. שומעים? יופי. דבר שני, ליד, עדיין בלשונית מעברים, יש לי בסוף אפשרות לקדם שקופיות. כרגע אני מקדמת שקופיות בעזרת לחיצה על העכבר, נכון? כל פעם שאני רוצה לעבור לשקופית הבאה, אני צריכה או לגלגל עם העכבר, או ללחוץ עליו, או ללחוץ על הכפתורי חצים, אבל אני חייבת לקדם את המצגת בעצמי. היא לא תתקדם לבד, נכון? יש לי אפשרות עכשיו לקדם שקופיות, אני מסמנת את כל השקופיות באמצעות קונטרול A, או שקופית שקופית, ואני אומרת לו, לא באמצעות לחיצת עכבר, אני מבטלת את ה-V, אני אומרת לו, לאחר 8-9 שניות. כשאני אפעיל את המצגת, ואני אשמע את הרעש, המצגת תעבור לבד, בלי שאני נוגעת, ידיים למעלה, בלי שאני נוגעת, אחרי 1, 2, 3, 9 שניות. בסדר? אם יש לי משפט ארוך, אם אני רוצה להתאים את המילים של השיר, את מילות השיר לשיר עצמו, ואני לא רוצה שהיא תיכנס השקופית החדשה עם מילות השיר שלא קשורות למה שאני שומעת עכשיו, אוקיי? אז אני צריכה לקדם את השקופית שלי ולתזמן אותה לפי הזמן שאני רוצה, שכשאני אשלח אותה במייל ויפעילו אותה באמצעות כפתור F5, היא תתקדם לפי הקצב שאני הכתבתי. בסדר? ברור? כאן, לשונית מעברים, ואנחנו מדברים על קדם שקופיות, לא באמצעות לחיצת עכבר, אלא לאחר, אנחנו גם יכולות להקליד כאן, 10 שניות. בסדר? אם אנחנו מכינות לבוס שלנו מצגת, ואנחנו רוצות שהוא יהיה מתוזמן, ולא שיהיה מישהו או שהוא יהיה בלחץ להעביר את המצגת, אנחנו מתזמנות אותו. בסדר? אומרות לו, חבוב, כל 10 שניות המצגת עוברת, תקצץ במילים. טוב?